שלום לכולם, כאן רותי אבישי מאתר נקודת עניין. בסרטון זה אני רוצה להראות לכם אפשרויות שימוש נוספות לתוכנת השליטה מרחוק TeamViewer. סרטון זה הוא המשך למדריך המפורט להתקנה וחיבור אשר פרסמתי באתר נקודת עניין. TeamViewer מאפשרת שליטה מרחוק על המחשב שלכם או על מחשבים מרוחקים של חברים אשר נתנו לכם אישור לכך. אז בואו נתחיל. נלחץ לכניסה ונתחבר לשותף שלנו. במקרה הזה אני מתחברת למחשב השני שלי. אנחנו מחוברים עכשיו. זה המחשב הנשלט. שני החלונות במסך מכילים את אותן אפשרויות. אני אבחר להשתמש בחלון העליון, ולכן אסתיר את החלון התחתון בלחיצה על החץ. כמו שאתם רואים, החלון מכיל לשוניות אשר בכל אחת מהן פעולות ואפשרויות לשימוש בזמן השליטה מרחוק. בלשונית פעולות תוכלו להתחלף עם השותף שלכם, שזה אומר שהמחשב שלכם יהפוך להיות הנשלט על ידי השותף. יש לכם אפשרות של נעילת המחשב ואיתחול המחשב מרחוק. שתי האפשרויות האלה מתאימות יותר למצב שבו אתם רוצים לבצע פעולות אלו מרחוק על המחשב האישי שלכם. בלשונית תצוגה אתם יכולים לשנות הגדרות, לשינוי תצוגה במסך או מהירות השידור בין שני המחשבים וכדומה. בשמע ווידאו אני רוצה להזכיר את הצ'אט. הצ'אט הוא פשוט הכרחי בשליטה מרחוק כי הוא מאפשר לכם העברת מסרים ביניכם. והעברת קבצים. העברת קבצים בתוכנה היא מאוד מאוד מהירה. אתם רואים בצד אחד את המחשב המקומי, שזה המחשב שלכם, בצד השני את המחשב המרוחק, ופשוט כשרוצים להעביר קובץ, לוחצים, בוחרים, אפשר לבחור כמה קבצים יחד, ומעבירים. זה עובר מהר מאוד. זהו, זה במחשב השני. בתוספות יש לכם אפשרות לצלם צילום מסך, תמונה או הקלטת וידאו של המסך, שזה בכלל לא רע. זהו, עד כאן. אז אם עדיין לא קראתם את מדריך ההתקנה והחיבור למחשב מרוחק, היכנסו עכשיו לאתר נקודת עניין. תמצאו שם גם קישור להדרכות נוספות על אפשרויות הצגת מצגות ופגישות מרובות משתתפים. תודה שהייתם איתי ולהתראות בסרטון הבא.